בבא קמא, דף צדיק ט, מתחילים בעזרת השם, דף צדיק ח עמוד ב, במשנה. ביציאה מבית המדרש, כותב השולחן ערוך, סימן קי, סעיף ח, ט. עלינו לומר את דברי ההודעה שהיה רגיל רבי נחוניה בן הקנה לומר בכל יום ביציאתו מבית המדרש, כמו שהדברים מבוארים במסכת ברכות דף כ"ח: מודה אני לפניך, שם אלוקיי ואלוקי אבותיי. ששמת חלקי מיושבי בית המדרש, ולא שמת חלקי מאותם חנוונים יושבי קרנות. ואז, אחד מהדברים שמודים לקדוש ברוך הוא, אני עמל והם עמלים. כולם עמלים בעולם הזה. אדם לעמל יולד. אני עמל ומקבל שכר, והם עמלים ואינם מקבלים שכר. שואל החפץ חיים, ראית פעם? אדם שיוצא למלאכתו עמל ואינו מקבל שכר? יש מצווה, ביומו תיתן שכרו, משלמים ודאי שכר לכל אותם בעלי אומנויות, אז מה הפירוש? הם עמלים ואינם מקבלים שכר. אלא המשנה אומרת, נתן עצים או כלי בית לאומנים לתקן. הוא נותן לנגר עצים, בוא ותבנה לי אהרון. אהרון ספרים מפואר, עם ויטרינה לכל מיני תשמישי מצווה, תשמישי קדושה, ולקחו את העצים, או את האהרון המוכן שהיו צריכים לתקן אותו, וקלקלו. מה זאת אומרת הם קלקלו? הם עבדו קשה, שעות על גבי שעות, אבל... הארון יצא מקולקל, עשו נזק. לא רק שהם לא מקבלים שכר על העמל שהם היו עמלים, אלא הם עוד חייבים לשלם, כי הם הזיקו. וכן, אם אחד נתן לאומן, חרש, נגר, כלי עץ, כמו שידה, שזה עגלה, שרתומה בדרך כלל לסוסים, שהיא עשויה למרכב נשים, כנראה זה מקום סגור יותר, או תיבה קטנה, או מגדל, ארון עץ שעשוי לאוצר, הוא נתן לנגר את הכלי עץ הזה כדי לתקן אותו, והאומן קלקל. האומן יהיה חייב לשלם דמי שידה, תיבה או מגדל. אומר החפץ חיים, מה אתה רואה מכאן? ובכלל, מהמציאות, אומן מקבל שכר על התוצאה. הבאת ארון מושלם, תקבל שכר מושלם באותו יום אפילו. אבל אם הנגר עמל ויגע, אבל בסוף הוא לא הצליח להגיע לתוצאה טובה. הוא לא הצליח לבנות ארון טוב, הוא לא מקבל שכר. הנה כאן אנחנו אפילו רואים שהוא צריך לשלם. אבל אנחנו לא מקבלים שכר על התוצאות. גם אם בן אדם ישב ימים ולילות ויעמול כדי להבין את הקושייה של רבי יוחנן, את התירוץ של אביי על בוריו, והוא לא יבין בסוף. הוא מקבל שכר על העמל בעצמו, עמל התורה, ברוך אשר בחר בנו ונתן לנו את תורתו. ממשיכה המשנה, והבנאי שקיבל עליו לסתור את בניין הכותל, והוא לא ניזהר מתי שהוא סתר את הקיר, את הכותל, ושיבר את האבנים, הוא היה צריך לשמור עליהם בשלמות, או שהזיק את האבנים, חייב לשלם, כי מן הסתם הוא קיבל עליו לא לשבור את האבנים האלה. בפרט בזמנם, שכל אבן היה מלאכה גדולה מאוד לסטט אותה. שרואים באבנים של הכותל המערבי, כל אבן שם זה מעשה אומנות בפני עצמו, ומאוד צריכים לשמור כשמפרקים קיר, לא לשבור את האבנים עצמם כדי שיוכלו להשתמש בהם, לבנות בהם קיר אחר. אם הבנאי היה סותר את הכותל מצד זה, שהצד הזה היה רעוע, ונפל הכותל גם מצד אחר, ששם הוא לא היה רעוע. פה הוא יהיה פטור, כי הוא היה אנוס, הוא היה סבור שהצד השני של הכותל יוכל לעמוד גם בלי הצד הזה שהוא סתר. פה הוא סתר צד אחד, והצד השני נסתר. הוא לא ידע שהצד השני ייסתר. ואם הוא היה מכה בפטיש בכל כוחו, ומחמת המכה שהוא עיכה בצד הזה של הקיר, העוצמה של המכה גרמה לצד השני שיסתר, שייפול, הוא כן יהיה חייב, כי הוא מזיק גמור, מחמת המכה שלו. נפל הצד השני של הקיר, זאת אומרת במקרה הראשון, הקודם, המקרה הקודם שבו הוא שבר חלק אחד של הקיר וזה גרם שחלק אחר יישבר רק בגלל שחלק אחד היה שבור, לא מחמת המכה בעצמה, פה הוא יהיה פטור. אבל אם מחמת המכה בעצמה שהוא ייכה בצד אחד נפל בצד השני, אז הוא יהיה חייב. אמר רב אסי, מה שלמדנו נתן לחרש, אומן, נגר, איזה כלי עץ, שידה, תיבה ומגדל והוא נתן לו אותו על מנת לתקן, והוא קלקל. יהיה חייב לשלם. אומר על זה רב אסי, לא שנו, אלא שנתן לחרש שידת תיבה ומגדל. כלי מוכן, גמור, לנעוץ בהם מסמר, לתקן אותו. ונעץ בהם מסמר, ושיברן. הוא קיבל כלי גמור, שלם, והוא הזיק אותו. אז על זה נאמר שהוא חייב לשלם. אבל אם הוא נתן לחרש עצים... כדי לעשות מהם שידה או תיבה או מגדל ועשה מהם שידה, תיבה או מגדל מה עכשיו קרה? הנגר קיבל עצים שורות של עצים והוא הלך ובנה מזה ארון לתפארת למי שייך השבח שהכלי השביח? האם הוא שייך לבעל העצים? שמסר עצים לאומן, שיעשה לו מיימרון, ובכל בנייה ובנייה שהאומן בנה, הוא בעצם השביח בשביל בעל העצים, או שאנחנו נאמר את מה שרב אסי כעת רוצה לומר. אומן קונה בשבח כלי. זה דבר מחודש. יכול להיות שיש מבין השומעים, שזו פעם ראשונה שהם שומעים את המושג הזה. אומן קונה בשבח כלי. זאת אומרת, כשהאומן קיבל עצים והוא עשה מהם ארון, כל מה שהוא השביח את העצים ועשה מהם ארון, השבח הזה הוא רכוש ממון של האומן. וכשמגיע אותו אחד שהביא את העצים ומשלם על יצירת הארון, אז הוא קונה מהאומן את השבח שהיה שייך לו. העצים עצמם שייכים לבעל העצים. אבל השבח שהאומן השביח את העצים בזה שהוא עשה מהם כלי, אז הוא קונה את השבח הזה, זה שלו, זה הופך להיות ממון שלו. זה החידוש של רבאסי, ואנחנו נדון בו הרבה בחידוש הזה. לכן הוא אומר, שאם הוא נתן לחרש עצים לעשות שידת תיבה ומגדל, ועשה מהם שידת תיבה ומגדל, נמצא שהשבח שהאומן השביח את העצים שעשה מהם כלי, הם שלו, השבח הזה הוא שלו. ולכן, אם הוא שיברן, הוא שיבר את, את הארון הזה שהוא בנה מהעצים. אז הוא לא צריך לשלם לבעל העצים על הארון שהוא הזיק לו. לא הזקתי לך הארון, הארון היה שלי. הזקתי לך עצים, זה נכון. השבח של הכלי הוא היה שלי. לכן, אומר רב אסי, ושיברן יהיה פטור מלשלם. את דמי הארון, השידה, התיבה והמגדל שהוא בנה, הוא יהיה חייב לשלם רק על העצים שהוא הזיק, שזה באמת ממונו של בעל העצים שהביא לו עצים לבנות בהם ארון, אבל על היצירה של הארון, נאמר, העצים היו שווים עשרה דינרים, הלך בנה מהם ארון ששווה מאה דינרים, אז הוא לא יצטרך לשלם לו את, את הנזק של המאה דינרים, אלא רק עשרה דינרים. את השווי של העצים, כי השווי של 90 גנרים שאהרון השביח היה שייך לאומן בעצמו, הוא הזיק דבר של עצמו, הוא לא הצליח לשלם את זה לבעל העצים. זה חידוש שמחדש רב אסי. מה היא טעמה? מהו הטעם של ההלכה הזאת? כמו שאמרנו, דעתו של רב אסי. אומן קונה בשבח כלי. אומן קבלן שקיבל עליו לגמור את מלאכת תיקון הכלי בסך קבוע מראש, זוכה בכלי כנגד השבח שהוא השביח את הכלי. ולכן אם הוא שבר... אחרי שהוא תיקן את אותו כלי, הוא לא משלם אלא את דמי העצים שבאו לידו מידו של בעל הבית, ולא שאר השבח שנשתבחו הכלים בידו, כי הרי זה שלו. והוא שבר דבר שהוא שלו, הוא לא צריך לשלם לעצמו כמובן. זה החידוש של רב אסי, וכעת אנחנו הולכים ודנים בחידוש הזה. בואו נלמד מחדש את המשנה שלנו, תנ"ן. מתחילים את המשנה. המשנה מתחילה כך. נתן לאומנים. מה הוא נתן? אז אנחנו הבאנו את שתי ההסברים. גם ההסבר הראשון שהגמרא מבינה, שהוא נתן עצים לאומנים, והוא ביקש מהם שיבנו מזה כלי, ארון וכדומה, והם קלקלו, חייבים לשלם. מה אליו? וכי לא נאמר שמדובר כאן, דייבלו עצים, הוא נתן לאומנים עצים לעשות מהם איזשהו כלי, נאמר ארון, שזה כלי שאנחנו מכירים, ועל זה נאמר, שחייבים לשלם על מה שהם הזיקו. מה הכוונה על מה שהם הזיקו? הם כנראה לקחו את העצים, אותם אומנים, ובנו מהם מזה ארון. ואחרי זה הם הזיקו ושברו את הארון. נראה במשנה שהם צריכים לשלם גם על השבח כלי. רואים שהאומן לא קונה בשבח כלי, אלא האומן שבונה את הכלי ומשביח אותו, משביח אותו בשביל בעל העצים, ואין לאומן לא בשום זכות. הוא רק נחשב שכיר של בעל הבית. לכן, כשהכלי היה כבר בנוי מהעצים של בעל הבית, של מי היה הכלי בנוי של בעל הבית, של בעל העצים? וכשהאומן שבר את זה, הוא שבר לבעל הבית, ולכן הוא חייב לשלם על מה שהוא הזיק. מתרצת הגמרא לא חייב להיות שזה הפירוש כאן בחלק הראשון במשנה. יכול להיות מה הכוונה נתן לאומנים? הכוונה שהוא נתן להם מלכתחילה ארון. שידה, או תיבה, או מגדל. והוא ביקש מהם לתקן לו את הארון הזה. וכשהם שברו את הארון, יהיו חייבים לשלם. נתן להם לנעוץ בהם מסמר, והם נעצו מסמר ועל ידי זה שברו את הכלי, אז יצטרכו לשלם. ואם תשאל, אז אם ככה זה הרי כתוב בחלק הבא של המשנה, בדיקת הנסייפה, מיד אחר כך בחלק, בהמשך של המשנה כתוב, שאם הוא נתן לחרש, נגר, איזה שידה או תיבה או מגדל, לתקן וקלקל חייב לשלם. אז כנראה שהמקרה הקודם דיבר על מקרה אחר, לא שנתן, לא שנתן את השידה טבעה מגדל אלא שהוא נתן עצים כנראה. מכלל דריש העצים, אומרת הגמרא לא חייב להיות, אמרי, יכול להיות שהחלק הראשון במשנה נתן לאומנים לתקן וקלקלו חייבים לשלם, הוא לא פירש מה הוא נתן. אז בחלק הבא כתוב מה? פרושיק המפרש לה. החלק השני מפרש מה הכוונה של החלק הראשון, כיצד נתן לאומנים לתקן וקלקילו חייבים לשלם, מה הוא נתן להם? כגון שנתן להם להחווה לאומן, שידה, תיבה ומגדל, והם קבעו מסמר ושברו את הכלי ולכן הם חייבים לשלם. הגמרא כעת מנסה לומר שאולי היה חינם מסתברא, דקצד קטני, אולי אדרבה נוכיח מהמשנה. שהחלק השני בא לפרש את החלק הראשון. דאי סל קדעתך ריש העצים, אם יעלה בדעתך okay, שמדברים פה על שני מקרים שונים, והמקרה הראשון של נתן לאומנים לתקן וקלקלו חייבים לשלם, מדבר שהוא נתן להם עצים, והחלק השני מדובר שהוא נתן להם את הכלים, כלי הבית בעצמם. אז אם כן נמצא שבמקרה הראשון מה החידוש? שהוא נתן לאומנים עצים. שיעשו מהם כלים, והם עשו מהם כלים ושברו, אז האומנים יהיו חייבים. למה? הרי זה כלי שלי. אומן קונה בשבח כלי. התשובה היא שזה לא הכלי שלך, כי אין אומן קונה בשבח כלי. אולי זה בדיוק מה שהמשנה רוצה לחדש. אם ככה יש לשאול, אשתא, אשמעינן בהלכה הראשונה התנא חידש שאם אדם מוסר עצים לאומנים שיבנו לו מזה איזה ארון והם שברו את הארון חייבים לשלם ולא אמרינן, אנחנו לא אומרים שהבעל העצים רק העצים שלו והארון השבח של העצים שזה הפך להיות ארון שייך לאומן ואם הוא הזיק הוא לא יצטרך לשלם על הארון שזה היה שלו לא אמרינן אומן קונה בשבח כלים אז אם כן, את ההלכה הבאה, שהוא מסר שידה, תיבה ומגדל כדי שיתקנו והם שברו אותו, הם יהיו חייבים לשלם, מה החידוש? מי בעיה וכי צריך לחדש דבר כזה? זה פשוט. אז אם כן, חייבים לפרש, לכאורה, ששני המקרים הראשונים במשנה מדברים על אותו נושא. שהוא מסר שידה, תיבה ומגדל לאומנים לתקן, והם קלקלו, רק שהחלק הראשון במשנה סותם, והחלק השני מפרש על איזה מקרה זה מדובר. דוחה גמרא זה לא ראייה. אם משום ה... אם משום הקושייה הזאת, לא יריה, זה לא ראייה. אפשר לומר שהחלק הראשון במשנה מדבר על מקרה אחד, שהוא מסר עצים לנגר שיבנה לו מזה ארון. הוא בנה ארון ושבר אותו, הוא חייב לשלם, והחלק השני מדבר שהוא נתן לנגר ארון שיתקן אותו, והוא שבר את הארון. ו... אם לא שהיה כתוב את החלק השני שהוא מסר לנגר את הארון לא היינו מפרשים שהחלק הראשון מדובר שהוא מסר לנגר את העצים ולכן תנא שאיפה, לכן צריך להביא את המקרה השני שהוא מסר כלים גמורים שידה, תיבה ומגדל לאומן, לנגר לגלויי רישא, כדי לגלות לנו שבחלק הראשון מדברים שהוא מסר לא אומן עצים. שלא תאמר שכשכתוב ברישא נתן לא אומנים לתקן, הכוונה שהוא נתן להם כלים, שידת תיבה ומגדל לתקן. אבל אם הוא מסר להם עצים, והאומן עשה מהם כלים, ונעץ בהם אחר כך מסמר ושבר אותם, הוא לא יהיה חייב לשלם על השבח, כי האומן קונה בשבח כלי, אלא הוא ישלם רק דמי עצים. כדי שלא תטעה לומר כך, תנא סיפא, כתוב במקרה הבא במשנה, אם הוא מסר לאומן שידה תיבה ומגדל והאומן שבר את השידה תיבה ומגדל, הוא יהיה חייב לשלם. מכלל, כדי לגלות לנו שהמקרה הראשון דרישא, מדובר שהוא מסר עצים והאומן עשה מהם כלים ושבר אותם, ואפילו אחי חייב לשלם ובכל זאת יצטרך לשלם אפילו על מה שהוא השביח כי אומן אינו קונה בשבח כלי אלא מה, הוא נחשב שכיר והכלי המושבח שייך לבעל העצים, וכיוון שהוא הזיק את הכלי הזה, הוא יהיה חייב לשלם. אז אם כן, אפשר להסביר את המשנה כך, אפשר להסביר את המשנה אחרת ואין מהמשנה הזאת ראייה או קושייה על דברי רב אסי. מנסה הגמרא כעת להביא הוכחה לדבריו, לימה מסייע לי לרב אסי, שאומן קונה בשבח כלי, מהמשנה שנשנית בדף ק', שם כתוב, הנותן צמר לצבא שיצבה לו את הצמר. וכדי שהצבע יוכל לצבוע טוב את הצמר, הוא צריך להרתיח מים עם צבע ולהכניס לבפנים את הצמר כדי לצבוע אותו. אבל הוא צריך שהמים לא יהיו ברתיחה מדי גדולה. כאן הוא הרתיח את המים יותר מדי, אקדיחו יורה. ולכן, לא רק שהוא לא צבע את הצמר כמו שצריך, הוא הזיק לצמר בעצמו. אז הוא חייב לשלם לבעל הצמר את מה שהוא הזיק לו. כמה הוא נותן לו? דמי צמרו את הצמר. דמי צמרו, כן, אין, אבל מה שהצמר השביח כשהוא התחיל לקבל צבע, דמי צמרו ושבחו הוא לא צריך לשלם. לאו, וכי לא מדובר כאן, שהקדיחו, שהצמר התקלקל, לאחר שכבר נקלט הצמר בצמר הצבע, אחרי נפילת הצמר בתוך הקדירה של הצבע. נקלט הצבע, ואחר כך זה נשרף. דאי כשבחה שהוא הספיק קצת להשביח, ובכל זאת הצבע אינו משלם לו אלא על הצמר, ולא על הצמר הצבוע, לא על הצבע. הוא שמע מינא, נוכיח מהמשנה הזאת, שהצבע שהצמר קיבל, מה שהוא השביח, האומן קונה בשבח כלי, ולכן זה שלו, הוא הזיק משהו של עצמו, לכן הוא לא צריך לשלם את זה לבעל הצמר. אמר שמואל, עכשיו כששמואל אומר דבר, אז יש לזה חשיבות מאוד גדולה, כי הלכה כמותו בדיני ממונות. אז צריך לדון האם שמואל אומר את זה כדברים מוחלטים, או כדחייה בסך הכל. הגמרא מעמידה שבסך הכל הייתה דחייה שהוא דחה את הראייה. הכא, במאי עסקינן? כאן באיזה מקרה אנחנו עוסקים? כגון שהקדחתו בשעת נפילה, זאת אומרת, הצבא הזה... כשהוא כיוון את החום של המים והצבע כדי לצבוע, הוא מלכתחילה חימם אותו מדי הרבה. כששמו את, הצ... את הצמר בתוך הצבע, הוא כבר מההתחלה התקלקל, הוא עוד לא הספיק לקלוט שום צבע ולהשביח. דליקה שבחה. ולכן הוא אינו חייב אלא על הצמר. שאומרת הגמרא, אם שמואל מעמיד את המשנה באופן מוחלט, האם הוא מעמיד את זה באופן מוחלט שמדובר במשנה שהוא הכניס? את הצמר לתוך הקדרה, ואז הקדרה כבר הייתה מ... רותחת יותר מדי והיא והזיקה את הצמר, הוא לא הספיק להשביח. מה תדייק? אבל אם יקדיחו לאחר הנפילה, מה היא? נותן לו דמי צמרו ושבחו. מה, לפי דבריו של שמואל, נעמיד את המשנה שאילו היה מדובר כאן, שהצמר כבר היה קולט את הצבע, ורק אחר כך נשרף ונזוק. אז שמואל יסבור וידייק מדברי המשנה שיהיו חייבים לשלם על, על הצבע? למה אתה רוצה לומר ששמואל חולק? לטלי דרבאסי? כי הוא סובר שהאומן לא קונה את השבח שהכלי השביח, את הצבע שהצמר נצבע בו, אלא זה נשאר עדיין שייך לבעל הצמר, ולכן אם הוא ניזוק, אם הצמר ניזוק והשבח שלו ניזוק, יצטרך הצבע לשלם לבעל הצמר גם על הצבע? אמר לך שמואל, בהתחלה הוא מנסה להעמיד, הכה, במה עסקינן? במשנה? באיזה מקרה אנחנו עוסקים? למה באמת, אפילו אם הצמר היה נצבע, אתה רוצה לטעון שהאומן לא היה קונה את השבח, דה צמר וסמנים דבעל הבית. עכשיו, בעל הבית מכיר שהצבע הזה אין לו צמר ואין לו צבע, הביא לו הכל, רק יש לו אומנות, הוא יודע לצבוע. אז הוא נותן לו גם את הצמר וגם את הצבע, הסמנים. וצבע הוא בסך הכל שכיר. שכר ידו, אגר ידי יהודה שקיל. ובוודאי, אפילו אם יש שבח, הוא לא קונה את השבח. אז, מזה ששמואל העמיד את המשנה שהצמר התקלקל לפני שהוא קיבל צבע, משמע שאם... הוא התקלקל אחרי שהוא כבר קיבל צבע, נותן לו גם דמי השבח, אין מכאן ראייה שהוא חולק על רב אסי. כי הסיבה למה הצבע לא זוכה בשבח הצמר, שהוא נצבע, זה מכיוון שהצבע גם שייך לבעל הבית, ואז רב אסי גם מודה שהאומן לא קונה את השבח. אבל הגמרא דוחה את האפשרות הזאת. אי הכי, אם מדובר כאן שגם הצבע וגם, והסממנים הם של בעל הבית, של בעל הצמר, אז למה כתוב המשנה, נותן לו דמי צמרו בלבד. למה דמי צמרו בלבד? למה נותן לו דמי צמרו בלבד? גם סממנים מבעלי, כי הרי הוא הפסיד לו גם את הסממנים. אלא, מדובר כאן שהסממנים והצבע הם של הצבא. ובכל זאת, אין ראיה ששמואל חולק על רב אסי. למה? כי מה ששמואל אומר, שכמה מדובר, שזה יתקלקל בשעת הנפילה, סך הכל דחוי כמד חילי, הוא סך הכל רוצה לדחות שאין ראייה מהמשנה הזאת לרב אסי, זה לא שהוא בא להעמיד לך את המשנה ולחלוק על רב אסי, הוא סך הכל אומר אין מכאן ראייה לדברי רב אסי. אז מה דעתו של שמואל? לא ברור לנו מכאן, לא חייב להיות שהוא חולק על רב אסי. מביאה הגמרא כעת קושייה מברייתא על דבריו של רב אסי שאומר אומן קונה בשבח שהוא משביח את הכלי, תשמע. בוא תראה ברייתא שמשם לכאורה ניתן להוכיח שאומן לא קונה את השבח שהוא משביח בכלי. הנותן טליתו לאומן כדי שיתקן לו את הטלית בקבלנות. מקבל תשלום על התיקון, לא לפי הזמן שהוא עובד. ברגע שהאומן גמר לתקן את הטלית, גמרו והודיעו, הוא הודיע לו, דע לך, תיקנתי לך את הטלית, זה מוכן, בוא תיקח. ההוא לא בא כל כך מהר לקחת. אפילו אם הוא ש... השהה את השכר לשלם לבעל, לאותו אחד שתיקן לו את הטלית מכאן ועד עשרה ימים, כל זמן שהטלית עדיין אצל האומן, אינו עובר משום האיסור תורה שהתורה אומרת לשלם לשכיר את שכרו, ביומו תיתן שכרו. כי כל זמן שהשכיר לא, שיל... לא מסר לידי אותו אחד שנתן לו את ה... עבודה, הוא לא מסר לידו את מה שהוא עבד בשבילו, עדיין לא מתחייב אותו נותן שנתן לו לעשות מלאכה, לא מתחייב עדיין בשכרו. אבל ברגע שנתנה לו, בחצי היום, כיוון ששקעה עליו החמה, עובר עליו משום בלטלין. כי כתוב, ולא תבוא עליו השמש. צריך לדאוג שעד השקיעה, ישולם שכרו של השכיר, זה מצווה מהתורה. עכשיו אני רוצה לשאול שאלה. כשהאומן תיקן את הטלית, השבח שהטלית השביחה, של מי זה? אם זה של האומן, אז למה אם הוא מסר את הטלית ללוקח, אז הלוקח עובר משום ביומות תיתן שכרו, אם הוא לא שילם לו עד השקיעה. הרי הציווי של התורה ביומות תיתן שכרו לא נאמר על קונה ומוכר, אלא על שכיר. אדם היה שכיר אצלך, הוא עשה בשבילך עבודה, אתה חייב לשלם לו עד הערב. אבל זה לא נאמר על מוכר שמכר לך חפץ, שאתה חייב לשלם לו עד הערב. לפעמים שזה גם דבר מאוד טוב לעשות, אבל לא על זה נאמר הציווי של התורה. ואם האומן קונה בשבח כלי, מה שהטלית הושבחה בידו, השבח הזה שייך לאומן, והוא מוכר את זה כעת לבעל הטלית, המאי עובר משום בעל טלין. למה אם הוא קיבל את זה בחצי היום והוא לא שילם עד השקיעה, הוא עובר משום בעל טלין? קניתי שבח של הטלית מהאומן, אני שלם לו בעזרת השם. לפני שיבוא אליהו הנביא, לפני שיבוא המשיח, אל תדאג, זה עוד יהיה לפני, אני מאוד מקווה. למה הוא עובר משום בעל תלין? הרי זה לא נאמר לגבי קונה. אמר רב מרי, ברי דרב כהנא, כאן לא מדובר שהבן אדם מסר את הטלית לאומן, שהשביח לו את הטלית, אלא הוא נתן לו מלאכה לעשות כמו שכיר, בלי להשביח את הטלית בעצמה. מדובר פה בגרדה דה סרבלה, שהוא שכר אותו לסרוק את הסרבל, לנפץ את הסרבל. עכשיו, צריך להבין, האם הוא משביח את, הב... את הבגד? הוא לא משביח את הבגד. אבל בכל אופן, מדובר כאן דלקה שבחה. הבגד לא משביח מחמת הפעולה הזאת. שאם הוא היה מניח אותו כמות שהוא, הוא היה מתקיים הרבה יותר ממה שהוא מתקיים כעת. אז על מה הוא משלם? לא, על, על הפעולה שהוא פוע, פועל בלבד. שואלת את הגמרא סוף סוף, למה היא יהבה נהלה? למה הוא מביא לו את הטלית הזאת? כדי לרכך, לרכך אותו, לרכוכי. אז נכון שהוא לא משביח את הסרבל במידה מסוימת, כי על ידי שהוא מרכך את הסרבל, אז זה גורם שזה יחזיק לפחות זמן. אבל הוא גורם לו שזה יהיה יותר נוח ללבוש, זה יהיה יותר רך. אז כיוון דרככי, כיוון דרככי, היינו שיבחה, זה השבח. אז אם אומן קונה בשבח של הכלי, למה זה שנתן את הטלית לאומן, אם הוא לא משלם לו עד השקיעה, מאז שהוא קיבל את הטלית, הוא עובר משום בעל טלין. עונה הגמרא לא צריכה דאגרי לביטשהי. הוא לא שכר אותו, לך תרכך לי את הטלית, את הסרבל. הוא אומר לו, תראה, אני רוצה שאתה תדרוך את הסרבל. זאת אומרת, ביטשה, ביטשה במעטה. אתה מקבל מאה על כל דריכה ודריכה. דהיינו, שכירות. הוא נחשב שכיר, הוא לא נחשב קבלן. הוא לא אמר לו, תראה, אני רוצה שאתה שתתרכך לי את הסרבל הזה. אז אם כן, יכול להיות שברגע שהוא ריכך, זה נקרא שהוא ישביח את הכלי, ואומן קונה בשבח כלי, אז אין כאן איסור של בלטלין לשלם אחרי שעוברת שעובר הש... השקיעה. אלא, הוא אומר לו, אני סוחר אותך, אתה ת... צריך לדרוך, לבטש, על כל ביטוי שאתה מקבל מאה. אז הוא בעצם שכיר, וגם ודאי הוא לא קונה את שבח הכלי. אומרת הגמרא, ולמאי דסליקא דעתי מעיקרא? לפי מה שעלה בדעתנו בהתחלה לבאר את דברי הברייתא, שההוא נתן טלית לאומן לתקן, דלא אגרי לביטשיי, הוא לא שכר אותו על כל דריכה, הוא נותן לו סכום כסף, אלא הוא נתן לו את הטלית כדי שירכך אותו בקבלנות. וכתוב במשנה שההוא עוב, עובר משום בלטלין אם הוא לא משלם לו באותו יום. מסייע לי לרב ששת, אפשר להביא מהברית הזאת ראייה לדבריו של רב ששת. מה הם דבריו? מיני מרב ששת, שאלו אותו שאלה. אומן שקיבל עליו לעשות מלאכה מסוימת בשכר קצוב, בקבלנות. לא לפי כמה זמן זה ייקח לו, אלא מתי שיהיה מוכן הוא מקבל כך וכך. אם לא שילמו לו את שכרו באותו יום. עובר עליו משום בעל תלין או אינו עובר? ואמר לו רב ששת עובר. ולפי מה שהבנו את הברייתא שמדובר כאן, שהוא נתן את הטלית לאומן שירכך אותו בקבלנות, וכתוב שהוא עובר משום בעל תלין, מוכח כמו דבריו של רב ששת, שהוא אומן שעובד בקבלנות, עוברים עליו משום בעל תלין. שואלת הגמרא, אולי נוכיח מכאן לימה דרב ששת שאמר שהוא אומן שיקבל עליו מלאכה בקבלנות. עוברים על ידו עם מלינים ולא משלמים את שכרו באותו יום משום בלטלין, אולי נאמר שהוא חולק פליגה עד רב אסי, הוא חולק על רב אסי שאמר שהאומן קונה בשבח שהוא ישבח את הכלי. נאמר שרב ששת חולק על זה, כי אם באמת הוא קונה בשבח של הכלי, אז השבח הופך להיות של בעל האומן, וכשהוא נתן את הכלי המושבח לבעלים, הוא בעצם עושה את זה כמו שהוא מוכר לו את השבח שהוא השביח, ובמוכר אין איסור של בעל תלין. ואם רב ששת אומר שיש איסור בעל תלין, תוכיח שאומן אינו קונה בשבח כלי, ותאמר שהוא חולק על רב אסי, שסובר שאומן כן קונה בשבח כלי. אמר שמואל בר אחי, בר אחה, באמת רב ששת מסכים עם רב אסי שהוא אומן קונה בשבח כלי. אבל איזה קבלן הוא דיבר, שעוברים עליו משום בעל טלין, זה לא כשהוא מייצר משהו או משביח משהו, אלא בשליחא דאיגרתא, סחרו אותו להוליך איגרת ממקום אחד למקום אחר. אומרים לו, לא אכפת לנו אם זה ייקח לך יום או שבוע, אתה מקבל על עצם השליחות כך וכך. אין כאן שבח שהוא יקנה אותו, ולכן הוא עובר משום בעל טלין. אבל אם באמת היה שבח שהוא משביח את הטלית, יכול להיות שגם רב ששת יודע שהוא קונה בשבח כלי והוא לא יעבור משום בעל טלין. מכל מקום רב אסי מחדש שהוא אומן שהשביח כלי, השבח שהוא השביח שייך לו. הוא קונה בשבח כלי, וכשהוא נותן את הכלי המוכן, המושבח, לבעלים, זה כמו שהוא מוכר לו את השבח. לימה אולי נאמר שדבריו של רב אסי כתנאי, יש בזה ויכוח בין תנאים. כי ראינו ברייתא, שעוסקת לגבי מקדש אישה. אישה נקנית, אחד הקניינים, קניין כסף, או שווה כסף, וזה מה שבדרך כלל רגילים לתת לטבעת, ולומר לה, הרי את מקודשת לי בטבעת, זו כדת משה וישראל. אישה נותנת את הזהב לבעל שאיתו היא רוצה להתחתן, והבעל הזה מומחה בעשיית תכשיטים, תכשיטי זהב, והיא נותנת לו את הזהב, והיא אומרת לו, עשה לי, תעשה לי מהזהב מה הזה, איזה תכשיט מסוים. או שאירים, צמידים, או נזמין של האף, או וטבעות באצבע. ויקדש לך בשכר הפעולה. כיוון שהשאהן לה, אז לפי דעת רבי מאיר, מקודשת דברי רבי מאיר. וחכמים אומרים, היא אינה מקודשת עד שיגיע ממון לידה. מהי ממון? ما, מה מתכוונים חכמים שאיזה ממון צריך להגיע לידה כדי שתהיה מקודשת? אי לימה, אם תאמר אותו ממון שהיא מסרה לו, שלפי חכמים היא אינה מקודשת עד שיחזיר לה את הזהב שהיא מסרה לו, אחרי שהוא תיקן את הזהב ועשה ממנו תכשיטים, מכלל דרבי מאיר שחולק, סובר, שאפילו אותו ממון לא צריך לתת לה? אלא היא מקודשת מיד בגמר עשיית התכשיטים גם בלי שהוא יביא לה? אלא במים מקדשה? איך היא תתקדש אם הוא לא הביא לידיים שלה? איזשהו דבר, איזשהו כלי, היא הרי צריכה לקנות משהו כדי להתקדש, אלא פשיטה, פשוט שצריך לפרש, מהי ממון שחכמים אומרים שאינה מקודשת עד שהגיע הממון לידה, לא הכוונה אותו ממון, אותם התכשיטים, אלא צריך לתת לה ממון אחר. ולפי דעת רבי מאיר, שסובר שגם לפני שהגיע ממון אחר לידה היא מקודשת, הוא סובר שכשהוא מחזיר את הזהב, שהוא עשה מהזהב הזה תכשיטים, היא כבר תהיה מקודשת. טוב, אז אם כן יש כאן ויכוח, אם... אישה מסרה זהב לאומן שיעשה מזה תכשיט, הוא הביא לה את התכשיט מוכן. לפי דעת רבי מאיר היא מקודשת, ולפי דעת חכמים צריך להביא לה ממון אחר, כי עם זה היא לא יכולה להיות מקודשת. במה הוויכוח? הגמרא מביאה כמה אפשרויות לבאר את הוויכוח, ואחד מהם שאולי עם ויכוח דווקא בנושא הזה של רב אסי. האם האומן קונה בשבח שהוא השביח את הכלי או לא? וכדי להעמיד שבזה הוויכוח סברוה, הבינו התלמידים, דכולה עלמא, רבים מאיר וחכ, וחכמים שניהם סוברים, שאומן מקבל עליו לעשות מלאכה בשכר, אז על כל מקצת מהמלאכה שהוא עושה בשווי של שווה פרוטה, בעל המלאכה, זה שהזמין אצלו את, את המלאכה, מתחייב לשלם לו שכרו. רק מה? הוא לא משלם לו, כי יש ביניהם הסכם שזה יהיה כמו הלוואה. במקרה שלנו, היא נותנת לו זהב, היא אומרת לו, אתה מהזהב הזה עושה טבעת. כשהוא מתחיל לעשות מהזהב טבעת, כל מעט ומעט שהוא עושה, היא מתחייבת לשלם לו. אז למה היא לא משלמת לו מיד? זה הופך להיות הלוואה. אז... דקולה עלמא, וצריך לה, להעמיד שרבים מאיר וחכמים, שניהם סוברים, המקדש במלווה, אחד מקדש אישה בחוב שהיא חייבת לו, בזה שהוא מוותר לה על החוב, אינה מקודשת, כי הכסף שהיא, שהוא הלווה לה, הוא הלווה לה על מנת שהיא תשתמש עם זה, זה כבר הפך להיות חלק מהממון שלה. הוא בעצם לא נתן לה כלום. נכון שהוא ויתר לה שהיא לא תצטרך לשלם לו את החוב, אבל מה הוא, מה הוא, מה הוא הביא לה? בשביל לקדש אותה לא צריך לתת לה משהו. אז... לפי זה נמצא שכשהוא מקדש אותה בחוב, אם אנחנו אומרים שהמקדש במלווה אינה מקודשת, כשהוא מקדש אותה בחוב שהיא חייבת לשלם לו על זה שהוא עשה לה את התכשיט מהזהב, שעל כל מעט ומעט שהוא עשה, מכיוון שאנחנו אומרים, ישנה לסחירות מתחילה ועד סוף, אז נמצא אם כן שעל כל מעט ומעט היא התחייבה לשלם לו, וזה הפך להיות ח... מלווה, זה הפך להיות חוב של מלווה, ודקול עלמא מקדש במלווה אינה מקודשת. נמצא שבזה הוא לא נתן לה כלום בזה שהוא, שהוא עשה בשבילה את התכשיט מהזהב. אז אם כן, במה כן היא תהיה מקודשת? מה אליו? באומן קונה בשבח כלי, כמיף לגי. רבים עיר סובר, אומן קונה בשבח כלי. כשהאומן לקח את הזהב ועשה מזה טבעת, כל השבח שהזהב השביח בזה שהוא הפך להיות טבעת, זה ממון של האומן. וכשהוא נותן את זה אחר כך לאישה, הוא נותן לה את זה. את השבח שהוא השביח, ובזה היא מתקדשת. הוא לא מקדש אותה במלווה שהיא חייבת לו על תשלום מה שהוא עשה בשבילה את הטבעת, אלא על השבח שהוא השביח, שהפך להיות שלו, הוא נותן את זה לה, ובזה היא מקודשת. ורבנן אומרים שזה לא נכון, אין אומן קונה בשבח כלי, זה לא הפך להיות שלו אפילו לא לרגע אחד. אז זה תמיד היה של האישה. הזהב הזה, וכשהוא נהיה טבעת, ובכל התהליך זה תמיד היה שלה. אז מה הוא מקדש אותה? ומה שהוא מוותר לה, שהיא לא צריכה לשלם לו על מה שהוא עשה בשביל הטבעת, זה הכל מלווה. אתה מקדש במלווה, אינה מקודשת. אז אם כן נאמר שהוויכוח הוא, האם אומן קונה או לא קונה בשבח כלי. נוכל הגמרא, לא חייב להיות שבזה הוויכוח. אני יכול להביא לך כמה אפשרויות אחרות. אפשר לומר, ניקולה עלמא, רבים מאיר וחכמים, חולקים על דבריו של רב אסי, שאמר אומן קונה בשבח שהוא ישביח את הכלי, יכול להיות שהם שניהם חולקים. אין אומן קונה בשבח כלי, אלא, הכה כאן, הוויכוח הוא בנושא הזה. כשהוא לוקח את הזהב ועושה מזה טבעת. כל מעט ומעט שהוא משביח את הזהב עד שזה הופך להיות טבעת. ישנה לסחירות מתחילה ועד סוף, בכל מעט שהוא משביח, היא מתחייבת לו עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, וזה הופך להיות אצל ההלוואה? רבי מאיר אומר שלא. הוא סובר אין לסחירות אלא לבסוף. כשהוא, כשהוא סיים לעשות לה את הטבעת, רק באותו רגע היא מתחייבת לשלם לו. ומכיוון שכשהוא מוסר לה את הכלי, הוא, הוא מוכר לה שהיא לא חייבת לשלם לו בשביל לקדש אותה בזה, אז זה לא נחשב מלווה, כי כעת היא התחייבה לו, וכעת הוא מוותר לה, ובזה היא תהיה מקודשת. ורבנן, הם סוברים שזה נחשב הלוואה, כי יש לסחירות מתחילה ועד סוף. כי הרי התחייבה לו לכל אורך השכירות שהוא עבד לעשות מזה טבעת עוד מעט ועוד מעט ועוד מעט כל הזמן התחייבה לו עוד ועוד וזה הפך להיות אצל ההלוואה והוא לא יכול לקדש אותה במלווה. אפשרות נוספת לבאר את הוויכוח והיא באה את אימה. דכולה עלמא בין רבי מאיר ובין חכמים מסכימים ישנה לשכירות מתחילה ועד סוף כל רי, מעט ומעט כל פרוטה ופרוטה שהוא השביח את הזהב כדי לעשות את זה לטבעת היא מתחייבת לו לשלם וזה הופך להיות אצלה מלווה. ואם כן, נשאלת השאלה, איך, איך אפשר לקדש אותה אחרי זה, בזה שמוותר על התשלום? והכה, במקדש במלווה כמפלגי, בדיוק בזה הוויכוח. רבי מאיר סובר, המקדש במלווה מקודשת. ורבנן אין אלה שסוברים, המקדש במלווה אינה מקודשת. רב אמר, אפשרות נוספת לבאר את הוויכוח. דקו לאלמא, רבי מאיר וחכמים מסכימים, ישנה לסחירות מתחילה ועד סוף. התשלום הופך להיות כמו הלוואה, כי כל מעט ומעט שהשכיר משביח את הזהב, זה הופך להיות חיוב שהיא חייבת לו, וזה נהיה הלוואה. ודכולי עלמא מקדש במלווה אינה מקודשת. היא לא יכולה להתקדש לו בזה שהוא מוחל על החוב. ודכולי עלמא אין אומן קונה בשבח כלי. כמו שאמרנו עד עכשיו, לדחות, כשאמרנו שלא בזה הוויכוח. באמת לא כמו רב אסי, אומן לא קונה בשבח שהוא השביח את הכלי. אלא במה הוויכוח? בנושא אחר לגמרי. אחא במה עסקינן, כאן באיזה מקרה אנחנו עוסקים, כגון שהאומן שיבץ והוסיף לה אבן טובה נופך משלו בתכשיט. והוא מקדש אותה באותה תוספת. רבי מאיר סובר, כשאדם מקדש במלווה שהיא חייבת לו, והוסיף לה עוד פרוטה משלו, דעתה על הפרוטה, כי את זה היא רואה בעין, ולא על המלווה, שנכון שהיה לה איזשהו עול שהיא חייבת לשלם, אבל היא לא קיבלה כאן כעת כלום. לכן, מכיוון שדעתה על הפרוטה היא מקודשת. ורבנן, שאמרו אינה מקודשת, צוברים, שהוא נותן לה, מקדש אותה ב... מחילה שהוא מוחל על מלווה של הרבה כסף, והוא נותן לה תוספת של איזה פרוטה אחת, על מה דעתה? על הדבר החשוב יותר, שהיא כעת לא צריכה לשלם חוב גדול מאוד שהייתה חייבת. דעתה להתקדש על המלווה, והמקדש במלווה אינה מקודשת, מכיוון שזה עיקר דעתה להתקדש, היא אינה מקודשת. והוויכוח הזה, בפלוגתא דנא תנאי, יש תנאים שחולקים בוויכוח הזה. דתניה, אדם שאומר לאישה, התקדשי לי בשכר של חוב שאת חייבת לי בשכרי על מה שעשיתי לך פעם. היא אינה מקודשת. למה? כי זה הפך להיות מלווה. המקדש במלווה אינה מקודשת. ואם הוא אומר לה, התקדשי לי בשכר שתתחייבי לי בשביל מה שאני אעשה עמך, היא מקודשת כשהוא יגמור וייתן את הכלי המתוקן. למה? כי הטענה כאן סובר שהשכירות משתלמת רק בסוף. החיוב בשביל שכר הפעולה לא מוטל על האישה על כל מקצת מהפעולה שהוא עושה בשבילה, אלא כשהוא מוסר לה את החפץ המתוקן לידיים שלה, רק אז חל עליה החיוב, והוא מוסר את החיוב הזה בשבילה, בשביל שהיא תתקדש בזה. זה דעת התנא הראשון כאן בברייתא. רבי נתן חולק, הוא אומר, אפילו אם הוא מקדש אותה בשכר שיעשה עמך, אינה מקודשת. לפי דעתו, יש תש חיוב, תשלום על השכירות, שהוא עובד הוא שכיר שלה, מתחילה ועד סוף, על כל פרוטה ופרוטה שהוא עשה בשבילה, היא מיד מתחייבת לשלם לו. רק מה, זה הופך להיות הלוואה שהיא חייבת לו הלוואה. ואחרי זה, כשהוא מסיים את השכירות, כשהיא תבוא לשלם לו, היא בעצם משלמת לו הלוואה שהיא חייבת לו. ובזה שהוא מוחל על זה, הוא מקדש אותה במלווה, והמקדש במלווה אינה מקודשת. וכל שכן, אם הוא מקדש אותה בשכר שכבר עשיתי עמך, שזה ודאי מלווה, אז ודאי אינה מקודשת. דעה שלישית. ורבי יהודה הנשיא אומר, באמת אמרו, בין בשכר שעשיתי עמך, בין בשכר שיעשה עמך, אינה מקודשת כמו דבריו של רבי נתן. ומוסיף רבי יהודה הנשיא, אם מוסיף לה, כשהוא עשה בשביל השכירות, עוד תוספת, נופך משלו, כמו במקרה שנתנה לו למשל זהב, שדיברנו מקודם, והוא הוסיף לה עוד איזה אבן טובה משלו, אז לפי דעת רבי יהודה הנשיא, היא תהיה מקודשת. מבארת הגמרא מה הוויכוח כאן בין שלושת התנאים. בין תנא קמא, שאומר המקדש בשכר פעולה שיעשה איתה בעתיד מקודשת, לרבי נתן שאומר שאפילו מקדש אותה בשכר מה שיעשה איתה בעתיד אינה מקודשת, איכא בינאי הוא שכירות, אם היא משתלמת מתחילה ועד סוף ואז הופך להיות מלווה, שזה דעת רבי נתן, או ששכירות משתלמת רק בסוף ואז זה לא מלווה, ולכן היא מקודשת, שזה דעת חכמים. ומה ההבדל בין רבי נתן לרבי יהודה הנשיא? עיקר בינא היו בדיוק בנושא הזה שאמרנו שזה במחלוקת של התנאים האלה. הנושא של מלווה, מלווה ופרוטה. הוא פרוטה. הוא מקדש אותה במחילת מלווה ובתוספת של הפרוטה שהוא נותן לה. על מה עיקר דעתה? רבי נתן סובר דעתה על המלווה, ולכן אינה מקודשת, אפילו אם הוא הוסיף לנופך משלו, אבל זה רבי יהודה הנשיא חולק ואומר שמקודשת, כי הוא סובר דעתה על הפרוטה. וגם רבי מאיר וחכמים, נחלקו במחלוקת הזאת. רבי מאיר שאמר מקודשת סובר דעתה על הפרוטה וחכמים סברו שדעתה על המלווה ולכן אינה מקודשת אפילו נוסיף לנופך וכמו שאמרנו כבר. כאן אנחנו עוברים לנושא נוסף. אמר שמואל שוחט מומחה שבקיא בהלכות שחיטה ובקיא גם במלאכת, באומנות השחיטה. שאחד מסר לו בהמה לשחוט והוא קלקל. הוא לא שחט. טוב. והפך את הבהמה לנבלה. חייב לשלם על הנזק. ושמואל מתבטא כאן בהתבטאות חריפה. והוא מוסיף, וכל מילה שהוא אומר יש בה מה לדייק. מזיק הוא, הוא הזיק בידיים, בימת חברו, והפך אותה לנבלה. פושע הוא, אנחנו רואים כמו שהוא פסל בימת חברו בפשיעה גמורה. נעשה, למה? כי נעשה, כי הוא אומר לו, זה כאילו שהוא אומר לאומן, שחוט לי מכאן, שישחוט מהצוואר, איפה שהסימנים, ושחט לו מכאן, הוא שחט בכלל בעורף, לא במקום הסימנים, שזה נחשב פשיעה. צריך לדייק בדברי שמואל. למה לי למימר, מזיק הוא פושע הוא? אם יש לו דין של אדם המזיק, מה צריך להוסיף ולומר שהוא חייב משום שהוא פשע? כי אם הוא אמר רק מזיק הוא, הייתי אומר, רבה אמינא, שכדי שנדע שהוא חייב גם באונס, האנמילי, האחד יכאבית בשכר. ההוא שנתן לו בהמה כדי שישחוט בשבילו, שילם לו על זה. ולכן, כשבן אדם מקבל כסף, הוא יותר מחויב. כמו למשל, כשאתה נותן פיקדון לשומר. אם הוא שומר חינם, אז אם זה לא פשיעה גמורה, מה שקרה נזק לפיקדון, אז השומר חינם פטור. אבל אם שילמת כסף לשומר, והוא הפך להיות שומר שכר, אז אפילו שזו לא הפשיעה הגמורה הזה שקרה נזק, זה היה גנבה, זה נגנב, מה אתה רוצה? היה אבידה, זה נאבד, מה אתה רוצה? בכל זאת שומר שכר חייב. אז גם כאן, כשהשוחט מקבל שכר, אז מובן שאם הוא לא שכר טוב, הוא מזיק, והוא יהיה חייב לשלם. אבל איך הדקה אבית בחינם, אם הוא עשה טובה? בחינם לאותו אחד ששחט אותה בהמה, אולי הוא לא יהיה חייב לשלם, כי זה נחשב אונס, ומכיוון שהוא לא פשע הוא יהיה פתור. גם משמעותן פושע הוא שהוא כן נחשב פושע, ואפילו אם זה בחינם הוא חייב לשלם. היה לעלות על דעתו שהבהמה תזוז והיא תתנבל, והוא צריך יותר להיזהר בשחיתתו שלא תהיה נבלה. ומזה שהוא לא עשה את זה הוא פושע, והוא חייב גם אם זה היה בחינם. מכל מקום, לפי דעתו של שמואל, שוחט אומן ששחט בחינם וניבל את ה... בהמה הפך אותה לנבלה, חייב לשלם את הנזק. אי טיבי רבחמה בר גוריה לשמואל, רבחמה בר גוריה הקשה מברייתא על דבריו של שמואל. הברייתא אומרת, הנותן בהמה לטבח, שוחט, והוא ניבל את הבהמה, הפך אותה לנבלה. אז אם הוא אומן, יהיה פטור, הוא אנוס. ואם הוא לא מומחה, הוא אדיוט, הוא יהיה חייב. כי אם הוא לא בקיא, הוא לא היה צריך לקבל על עצמו לשחוט והוא נחשב פושע. ואם נותן שכר, בעל הבהמה משלם, אז גם אומן, בן אדיעות בן אומן, יהיה חייב. מכל מקום, כאן בברייתא אנחנו רואים שאם הוא לא נתן שכר והשוחט הוא אומן, יהיה פטור אם הוא הפך את הבהמה לנבלה, וקשה על שמואל שאמר שהוא יהיה חייב. אמר לישמואל רב חמא בר גוריה לעקר מוכח אז בשיטה מקובצת מובא שהוא אומר לו שאין לו מספיק חדות המוח שלו כמו מים עכורים זה לא מספיק חד מחודד מה בכלל ההשוואה בין מה שאני אמרתי לבין דברי הברייתא? לפני שהגמרא מבארת את ההבדל מביאה הגמרא שעוד אחד מהחכמים בא לשאול את אותה השאלה אתא אומר רבננקא כמותיב לי אמר לי שמואל, גם לחכם השני, אשתא שקלת מאדי שקל חברך, אתה רוצה שאני אגיד לך מה שאמרתי לחבריך? מה אתם בכלל מדמים את דבריי שאמרתי שטבח אומן, אפילו אם הוא שוחט בחינם, אם הוא עשה את השחיטה נבלה, הוא יהיה, הוא יהיה חייב, לבין מה שכתוב בברייתא שהוא יהיה פטור. כאמינא לכו ענה רבי מאיר, אני אמרתי דבריי לפי דעת רבי מאיר, וכאמריתו לי רבנן, אתם מקשים עליהם מברייתא שהיא דעת חכמים, דעת רבנן? למה היא לא דייקית ומילאי? למה לא דייקתם מדבריי שאני אומר את דבריי לפי רבי מאיר? מה אני אומר? שאני אומר, מזיק הוא פושע. הוא נעשה כאומר לו, שחוט לי מכאן ושחט לו מכאן, ולכן זה נקרא פושע. מן מנעית היי סברה, מי הוא זה שאומר שהבן אדם הזה פושע? למה הוא פושע? כי הוא לא מספיק שם לב איך הוא שוחט. רבי מאיר, דאמר מי בא אלי למרמי הנפשי. זה דע, דעתו של רבי מאיר, שהוא סובר. שאדם צריך להעלות על דעתו שלא ייגרם נזק על ידו, אבל חכמים הם חולקים על רבי מאיר, הם סוברים שאם האונס אה, קרה במקום שהוא לא שם לב, הוא יהיה פטור. שואלת הגמרא, אה רבי מאיר, איכה אם מצאנו שרבי מאיר סובר שאם אדם לא שם לב הוא נחשב פושע? אי לימה רבי מאיר, אם נאמר שזה דבריו של רבי מאיר במשנה, הגמרא מביאה סימן על המשניות והברייתא, כלן סימן. שזה האות הראשונה של המשניות והברייתא. אז mm. קודם כל קוף, דתנן, קשרו בעליו במוסיירה, בעל השור קשר אותו ברצועה שמוליכים בה את הבהמה. ונעל בפניו כראוי בשמירה טובה שיכולה לעמוד ברוח רגילה, רוח מצויה, שזה נקרא שמירה פחותה, שמירה רגילה. זה לא שמירה מעולה, שאפילו הדלת יכולה לעמוד ברוח שאינה מצויה, שמירה רגילה. והשור יצא והזיק, בין אם השור הזה היה תם, שהוא נוגח וכוונתו להזיק, והוא עושה את זה בשלוש הפעמים הראשונות, שהתורה אומרת שהוא עדיין נקרא תם, ובעליו חייב לשלם רק חצי נזק מגופו של השור, ובין אם השור הזה כבר היה מועד מהפעם הרביעית והלאה, שאם השור נגח וכוונתו להזיק, אתה צריך לשלם נזק שלם ממיטב נכסיו של בעל הבית, אז הוא יהיה חייב. דברי רבי מאיר. ורבי יהודה חולק על רבי מאיר והוא סובר שמועד לא צריך שמירה מעולה. בכל אופן, רבי מאיר אומר שאף שור מועד צריך שמירה מעולה, דלת שיכולה לעמוד אפילו ברוח שאינה מצויה. ואם כן, אותו דבר גם אדם שהוא נחשב מועד, אדם אין אצלו מושג של טעם, הוא תמיד מועד. הוא צריך להיזהר במעשיו, שלא ייגרם נזק על ידו, אפילו בדבר שהוא אינו מצוי. כאן אתה רואה שצריך אפ... שהשמירה תהיה כזאת, שאפילו רוח שאינה מצויה, זה שמור מולה. אז גם כאן אותו דבר, נאמר שאדם צריך להיזהר במעשיו, שלא יקרה מחמץ חוסר שימת לב, איזשהו נזק על ידו. אז אולי זה דברי הרבי מאיר? אומרת הגמרא, לא. התא בקראי פליגי. שם הוויכוח בין רבי מאיר לבין רבי יהודה זה בדרשות של הפסוקים מה שרבי מאיר אומר שצריך שמירה מעולה בשור המועד זה לא מסברה אלא גזירת הכתוב ואם כן אי אפשר לדמות אדם לשור בעניין הזה כי רק אצל שור נאמר הדרשה הזאת אלא הרבי מאיר דתנן אדם מסר צמר לאומן על מנת שיצבע לו לצבע לו אדום והאומן צבעו שחור או הפוך ביקש ממנו תצבע שחור והוא צבעו אדום רבי מאיר אומר שהוא חייב לשלם כשווי הצמר בשעה שהוא קיבל את הצמר. נותן לו רק דמי צמרו. רואים שרבי מאיר סובר, שבכיוון שהוא לא שם לב לעשות בצמר כמו רצון בעל הבית, הוא נחשב גזלן, שצריך לשלם כמו שהיה בשעת הגזלה. אז אותו דבר לגבי אומן, שלא נזהר והוא את הבה עם הנבלה, יש לו דין של מזיק והוא חייב. דוחה הגמרא זה עדיין לא ראיה שכך סובר רבי מאיר, כי האטם גבי צמר בידיים כלאו מיני, הוא התכוון לשנות מדעת בעל הבית, הוא הרי ביקש ממנו תצבע בצבע כזה והוא צבע בצבע אחר, אבל בשוחט, הוא מצידו ניסה לשחוט שחיטה כשרה, אלא מה? מחמט, חוסר שימת לב, היה כאן איזשהו אונס והשחיטה לא הייתה כמו שצריך. אולי במקרה כזה רבי מאיר מודה שהוא יהיה פטור. אלא הרבי מאיר, רבי מאיר של הברייתא, טניה, נען, אדם שהיה על כתפו כד. והוא נתקל ונשברה כדו. היה יכול לסלק את השברים, את המים, ולא סילקה. ועברו שם אנשים וניזוקו. נתקלו וניזוקו. או, נפלה גמלו ולא העמידה. אנשים נתקלו בגמל וניזוקו. רבי מאיר אומר חייו בנזקם. הוא חייב לשלם על הנזק שקרה בגלל השברים של הכד או של הבהמה, של הגמל. וחכמים אומרים, הוא יהיה פטור מדיני אדם. הוא יהיה חייב רק בדיני שמיים. מה זה רק? הוא יצטרך לשלם כדי לצאת ידי שמיים, אבל אי אפשר לחייב אותו בדיני אדם. ובמה הוויכוח? קיימלן, אנחנו העמדנו בפרק המניח שהוויכוח שלהם זה בנתקל האם פושע הוא או לא. בזה פליגי. אדם שנתקל ונפל ברשות הרבים, האם הוא נחשב פושע או שהוא נחשב אנוס? רבי מאיר סובר שהוא פושע, היה צריך להיזהר ולעיין איך הוא הולך בדרך, שלא ייתקל. לכן, הוא לא נחשב אנוס בזה שהוא נתקל ונשבר לו הכד. והשברים של החרס שמפוזרים ברשות הרבים נחשבים בור שהוא פשע וחפר את הבור הזה. לכן הוא יהיה חייב. חכמים סוברים שזה שהוא נתקל הוא נחשב אנוס. וזה שהחרסים נפלו ברשות הרבים זה בור שקרה בגלל שהוא היה אנוס ולא מחייבים אותו על הנזקים האלה. בכל אופן רואים מכאן שרבי מאיר סובר שזה שהאדם לא נזהר מספיק הוא נחשב שהוא עשה כאן פשיעה. וזה באמת הרבי מאיר שהתכוון שמואל למה לא דייקתם את דבריי כשאני אומר את דבריי לפי דבריו של שמואל לפי דבריו של רבי מאיר שסובר שאדם צריך כן לשים לב אם הוא לא שם לב הוא נחשב פושע. אמר רבא בר ברכה בר, אמר בשם רבי יוחנן טבח אומן שקלקל חייב לשלם ואפילו הוא אומן כמו הטבחים שהיו ידועים מאוד באומנותם שהיו גרים בעיר ציפורי. שואל את הגמרא ומי אמר רבי יוחנן כך אחי ואמר רבא בר חנה עובדא הווה היה סיפור כזה של טבח אומן ששחט והבהמה לא, לא נשחטה כמו שצריך והפכה להיות נבלה. הביאו את הסיפור הזה לפני רבי יוחנן קמי דרבי יוחנן, לבית כנסת שהיה במקום ששמו מעון, בקנישתא דמעון. שאמרו את רבי יוחנן, האם הטבח הזה חייב? ואמר לי, רבי יוחנן אמר לאותו שוחט, לאותו טבח, לך תביא ראייה, זיל הייתא ראייה, דממחית לתרנגולים, שאתה מומחה בשחיטת תרנגולים. ואפתרח, אני אפתור אותך מלשלם. רואים שרבי יוחנן סובר, שאם הוא היה שוחט מומחה, הוא יהיה פטור. מתרץ את הגמרא לו קשיא. כאן מה שרבי יוחנן פותר, אם הוא היה מומחה, במקרה שהוא שחט בחינם. כיוון שהוא אנוס, כי הוא הרי מומחה בשחיטת תרנגולים, והוא הרי לא קיבל כסף, אז הוא פטור באונס. וכאן מה שרבי יוחנן חייב, אפילו אומן כטבחי ציפור, אם מדובר שהוא מקבל שכר, שכמו שאמרנו אדם שקיבל פיקדון ושילמו לו שכר, הוא שומע שכר, הוא חייב אפילו בדבר שהוא קצת אונס, דהיינו גניבה, אז גם כאן. מכיוון שהוא קיבל שכר, הוא יהיה חייב. ואם כן נמצא, שאם אדם רוצה שהשוחט יותר ייזהר במלאכתו, ואם הוא לא מספיק ייזהר, הוא יהיה חייב לשלם לו על השחיטה שהפכה להיות נבלה, כדאי לו לשלם לו שכר על זה. כי עד אמר רבי זייר, הרוצה שיתחייב לו טבח, אם הבהמה תהיה נבלה, יקדים לו דינאר, שייתן לו איזשהו דינאר, ואז בשכר זה, השוחט הזה הפך להיות כמו שומר שכר, שהוא חייב אפילו אם היה כאן איזשהו אונס. דיינו, אפילו, מה זה אונס? שהוא הרי אומן. ואם הופך להיות הבהמה נבלה על ידו, זה, זה נקרא אונס. עכשיו אתם יודעים מה המייטיבי, אדם שממונה על תחינה, ואחד מוליך אליו חיטים, לטחון. אז דבר ראשון, צריך להפריד את הקליפה הדקה מהגרגרי תבואה. לא, זה נקרא לטיטה, ששמים את התבואה במים. ואז קודשים את התבואה במכתשת, ואז מסירים ממנה את הקליפה החיצונה כדי שהקמח יהיה לבן ונקי. עכשיו, אותו אחד לא לטטן, הוא לא עשה, עשה את הלטיטה בחיטים, ולכן הוא עשה את הקמח, עשה אנסובין, חיטה גסה, או מורסן, שזה תחינה קצת יותר, חז... יותר, תחינה יותר טובה מסובין, אבל זה עדיין תחינה גסה. וכן, אם הוא נתן קמח, זה כבר קמח טחון טוב, אבל הוא נותן אותו לאופל, הנחתום, שיעשה פת, והוא עשה מזה, עשאו פת ניפולין. פת מתפוררת כזאת, שנשברת ונופלת כשאוחזים אותה. או מקרה נוסף, אדם נתן בהמה לשוחט, לטבח, וניבלה חייב, מפני שכל אלה שהבאנו, הוא כנושא שכר, כאילו קיבלו שכר. כאילו קיבלו שכר. הם לא באמת קיבלו. משמע שבאמת הם לא קיבלו. רואים מכאן שאפילו שוחט שבפועל לא קיבל שכר, אלא זה כאילו שהוא קיבל שכר, אם הוא לא נזהר מספיק בזמן ששחטת בהימה ולכן היא הפכה להיות נבלה, זה נחשב פשיעה ולא אונס. אז קשה על רבי יוחנן שאמר שברגע שהוא לא מקבל שכר, אותו שוחט, אז הוא יהיה פטור. תראה את הגמרא אימה, צריך לומר כאן, שמדובר כאן מפני שהוא נושא שכר, לא כן נושא שכר, מדברים פה שהוא באמת כן קיבל שכר. מספרת הגמרא הוא מגרומתא. מגרומתא זה הכוונה שבזמן השחיטה הוא מטה את הסכין למקום שפסול בשחיטה. יש את הפירוש שרש"י כאן מביא, יש את הפירוש שרש"י מביא במסכת חולין, לא ניכנס לזה, אבל מכל מקום השוחט התחיל לשחוט כמו שצריך, ואתא אחר כך את הסכין במקום שהוא פסול לשחיטה. יש ויכוח. בין התנאים, האם השחיטה הפכה להיות נבלה או לא. דעתה היא לקמי דרב, באו לפני רב שיורה להם מה הדין. טרפי, הוא פסק שזה טרפה כמו דעת חכמים, ומצד שני, פטרי לטבח מלשלום מדמי, הוא פטר את הטבח מלשלם על הנזק. פגעו בי רב כהנא ורב אסי בהוא גברא. רב כהנא ורב אסי פגשו את אותו בעל הבהמה. אמרו לי, אז הם אמרו לו, אבידבח רב תרתי. רב נהג בך כמו שתי הנהגות שסותרות אחת את השנייה. מבארת הגמרא, מה התרתי? מה פירוש שהוא עשה שתי הוראות שסותרות אחת את השנייה? אי לימה, אם תרצה לומר, תרתי לגריעותה? שתי הנהגות לרעת בעל הבימה? די באי אלי להכשורי, הוא היה צריך להכשיר את השחיטה כי ברובה, הסכין ברובו שכה את מקום שכשר לשחיטה ורק אחר כך הוא איתה, אז זה אמור להיות כשר כמו דבריו של רבי יוסי ורבי יהודה שמכשיר והוא טרפה כרבנן והוא אמר שזה טרפה נבלה כמו דעת חכמים שפוסלים והוא הפסיד לך את הבהמה והיא נמי כרבנן אם הוא פוסק כמו דעת חכמים היה צריך להורות לך היה צריך להורות שהשוחט חייב לשלם דיבה אלי חיובה לטבחה והוא פטר את השוחט אם תרצה לומר שזה שני הדברים שרב כהנא ורב אסי אמרו לאותו בעל הבהמה שרב, שרב נהג בו שלא כדין, איך ייתכן שהם אמרו לו דבר כזה? ומישארי כי הגמנא וכי מותר לומר לאדם שקיבל תשובה פסק הלכה, לומר לו שהפסק הלכה היה שלא כדין? והתניא, ברייתא, דיינים שישבו לדון ופסקו דין. לכשיצא אחד מהדיינים לא יאמר לאחד מהאלה שבאו לדין אני מצידי סובר שאתה זכאי אבל מה אני יכול לעשות? חבריי מחייבים אבל מה אעשה שחבריי רבו עליי? הם יותר מרובים ממני ופס... ופסקו לפי הרוב על זה נאמר הולך רכיל מגלה סוד אז איך רב כהנא ורבסי גילו לבעל הבהימה שרב נהג בו שתי הנהגות שסותרות לחובתו לא ייתכן שהם אמרו לו דבר כזה אלא הם אמרו לו שרב נהג בו טרטל עם העליוטה, שתי הנהגות שהן סותרות, אבל הן לטובתו. מצד אחד הוא פסק שהבהמה טרפה, כי יש לו ספק האם ההלכה כמו דעת חכמים שהבהמה היא טרפה, היינו נבלה, או כמו רבי יוסי ברבי יהודה שהוא סובר שזה בהמה כשרה, הוא החמיר כמו חכמים. דלא אוכלך ספק איסורה, כדי לא לגרום לך לאכול דבר שהוא ספק איסור. מצד שני, מנאך מספק גזלה. הוא מנע אותך מספק גזלה, כי אם באמת נפסקה הלכה כמו רבי יוסי, שהבהמה כשרה, אז אם כן אתה באח, לא חייב לשלם לך. ואם כן, אם היית, אם היית גובה ממנו תשלום, אז היה יכול להיות ספק גזלה. אז אם כן אתה יצאת, שרווחת משני הצדדים, גם אתה לא נכשל באכילת נבלות וטרפות, וגם לא נכשלת באיסור גזל, ועד כאן דף צדיק ט.